אינשאללה לחיה שיום פיל מוסטקבל אינו פיתקון אימקניה אנדאוור הליקאת בלוכתן בלעיברני ובלערבי ערייף בסלוגת הערבייה אנא מושאוויה ואנא מתאסף אני מועדם על יהוד הון מה בפעמו ערבי לזלק לו סמחתו בנקול לעיברני סמחתו תודה אז אני בניגוד לרייף לא חשבתי שאנחנו באים פה בשביל להתחשבן על על הציונות ומי צודק פה ומי צודק שם ומי המנובלים ומי הלא מנובלים והאם המנובלות היא עמוקה או שאפשר לתקן אותה לא בשביל זה התכנסנו ואני לא בטוח כמה זה קונסטרוקטיבי הדיון הזה במילים אחרות אני חושב שהוא לא מאוד קונסטרוקטיבי אני רוצה לדבר משהו ספציפי יותר והוא חוק הלאום ואני דווקא מתחבר למה שרייף אמר אבל אני חושב שאני אומר את זה בצורה קצת יותר חזקה שהחוק הזה באמת לא שינה כמעט כלום ולהערכתי ואנחנו ניפגש פה עוד 10 שנים בכנס ל-10 שנים אחרי החוק הזה ואז נבדוק אם צדקתי או לא או 20 שנה אחרי החוק להערכתי הוא לא ישנה כלום במדיניות של בית המשפט העליון באופן שבו בית המשפט העליון יפרש חוקים למשל בניגוד לפנטזיה של מחוקקי החוק הזה אני מוכן לשים פה $1,000,000 שבית המשפט העליון לא יסתמך על חוק היסוד הזה בשביל לבטל את הלכת כעדן זה פשוט לא יקרה מחוקקי החוק הזה רצו שזה יקרה ולכן בנוסח הראשון של סעיף 7 דובר במפורש על יישובים ליהודים זה לא מה שקרה לדעתי זה לא יקרה אם כי סעיף 7 בחוק שמדבר על התיישבות יהודית הוא הסעיף היחיד שאולי תהיה לו ההשפעה לדעתי כאמור לא כל הדברים האחרים כמו שרייף אמר בצדק זה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית והיא רוצה לממש את החזון היהודי להגדרה עצמית לאומית כל זה כתוב בכל מקום מאז מגילת העצמאות ואין בזה שום חידוש אז שורה תחתונה להערכתי החוק הזה לא ישנה כלום או כמעט כלום ואם אני צודק בזה אז איך זה ייתכן רק בשבועיים האחרונים היו 4 כנסים כאלה על חוק הלאום ושכמו שהלאה אמרה בדברי הפתיחה המונים יוצאים לרחובות ורייף נותן פה נאום כזה שאגב חוק הלאום התחשבנות שלמה עם הציונות ועוד פעם יהדות ודמוקרטית וכו' וכו' אז ויש תחושה של כעס עצום בחברה הלא יהודית אגב מציעי החוק במיוחד הימין לגמרי בשוק מהתגובה של הדרוזים זה לא היה אמור להיות ככה הם לא היו אמורים להגיב ככה מה זאת אומרת הם משלנו אז כל התגובות האלה מפתיעות קצת לאור העובדה אם אני צודק ואני חושב שלא חצי מסכים איתי שהחוק כמעט לא משנה כלום אז מאיפה כל הרגשות האלה אז אני חשבתי להסבר בדיוק בכיוון של רייף הציע, אז אני שמח ש... אני חושב שאנחנו חושבים באותו כיוון. אני חושב. תראו, אם החוק הזה היה יוצא בשנת 63, בזמן הממשל הצבאי, לא היו כנסים כאלה. כי זה ברור שלגמרי זה מקום רק של יהודים, והיהודים קובעים הכל, ואין לערבים מעמד, ואין מה לדבר בכלל, מה... אף אחד לא יוצא לרחובות עם זה. וגם שנים אחר כך זה המובן מאליו. והסיבה שלהערכתי היום זה מעלה כל כך הרבה רגשות, זה בדיוק שהתחיל תהליך הפוך. כמו שרייף הזכיר, אנחנו רואים יותר ויותר ערבים, אלחמדלילה, רואים אותם בפוליטיקה, באקדמיה, בבתי חולים, בשירות המדינה יש עלייה גדולה. יש בכל מקום. יש תוכניות רבות ומגוונות שבהם יהודים וערבים משתפים פעולה יש לי הכבוד להיות חבר באחת מהם שמחברת מנהלי בתי ספר יהודים וערבים ואני רואה מציאות נהדרת
אני רואה עלייה בשיתופי פעולה בין יהודים וערבים, עלייה בתחושה של, של, של הערבים, שהם רוצים להיות חלק מהמדינה ורוצים להשתלב. ולעניות דעתי, דווקא על רקע זה, פתאום זה נתפס כסתירה בפרצוף. ערבי אומר, אוקיי, אנחנו עכשיו הרבה שנים כבר, אתם משתדלים לנו, בואו תשתלבו, אנחנו משתלבים, באים לאוניברסיטה, באים לפה, ופתאום בפרצוף שלנו אתם תוקעים את החוק הזה. על זה אומרים היהודים תומכי החוק, אין הרבה לא יהודים תומכים בחוק, אבל היהודים תומכי החוק אומרים, טוב, אתם קצת מגזימים בתגובה שלכם, אם החוק לא משנה כלום, באמת בתוכן שלו, אז take it for what it is, אל תחשו על זה יותר מדי חשיבות. זה בסך הכל חוזר על מה שהיה. הרי כבר יש בחוקי היסוד כבר מ-92, שהמדינה יהודית ודמוקרטית, זה לא חידוש, וכו' וכו'. ואני חושב שהתגובה הזאת ממעיטה מאוד בערך של מעשים סימבוליים מצד המדינה כלפי התחושות של אזרחים בכלל, ובאופן ספציפי תחושות של אזרחי קבוצות מיעוט. אז ההצעה שלי היא, וזה מה שאני אנסה למכור לכם בדקות הקרובות, שהסיפור האמיתי של חוק הלאום הוא שהוא מאוד מעליב. התוכן שלו לא בעייתי, הוא מאוד מעליב. בשביל להסביר למה הוא מעליב, אני תכף אשתמש באיזו אנלוגיה. אבל לפני כן רק להשלים את מבנה הטיעון מבחינה הגיונית. אז אני רוצה להגיד דבר כזה. העובדה שכמעט כל הלא יהודים בארץ מגיבים מהבטן נגד החוק הזה, בתגובה מאוד חזקה, לא קשורה לתוכן שלו, כי התוכן לא שינה כמעט כלום. אבל אז קורה דבר פסיכולוגי מעניין. וזה, אני אתן לכם אנלוגיה. נגיד, אני נכנס לאיזה מקום ויש קבוצת אנשים ואני לא אוהב מישהו, סתם כמו שאומרים, לא בא לי טוב בעין הבן אדם הזה. ואז שואלים אותי, מה יש לך נגדו? אז יש לנו איזה מישהו קטן בראש, שבנסיבות הללו מיד ינפק לי כל מיני סיבות מה יש לי נגדו. אני אומר, משהו כמו, לא יודע, איך הוא לבוש, או הוא נכנס מאוחר, אין לו כבוד. אני מתחיל להמציא כל מיני דברים. כולנו מכירים את זה. שהרבה פעמים יש לנו רגש ראשוני לאיזה עמדה, או לטובת בן אדם או נגד בן אדם, רגש ראשוני שהוא בא לגמרי מהגאט, גאט ריאקשן, ואז כששואלים אותנו שאלות להסביר את זה, יש לנו איזה איש קטן במוח שממציא כל מיני בובי מייסס, למה אנחנו מרגישים. אבל הוא בעצם רק רוצה להצדיק משהו, תגובה שהיא לא באמת רציונלית. רואים את זה כמובן הכי טוב עם ילדים, כי ילדים זה שקוף אצלם. אז ילד עושה משהו, הוא עושה את זה מהבטן באופן, למה עשית ככה וככה? ואז הוא ממציא לך כל מיני סיפורים. כשהנכדה שלי עושה את זה, אנחנו קוראים לזה, אני צוחק עם הבת שלי, האמא שלה, שמחולל התירוצים עכשיו התחיל לעבוד. מחולל התירוצים. למה עשית ככה וככה? ואז פתאום, טוק, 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 יש מישהו בראש שממציא כל מיני בומייסס. לענייננו, הצעה שלי היא כזאת. הערבי בישראל רואה את חוק הלאום, האינסטינקט שלו הוא שיש פה משהו נגדו. זה משדר משהו שלילי נגדו. אוקיי, עכשיו שואלים אותו, רגע, מה בדיוק הבעיה? עכשיו, במקום להגיד, אוקיי, הבעיה היא לא בתוכן מסוים, הבעיה היא במסר הכללי של החוק הזה, בזה שבכלל חוקקו אותו, זאת הבעיה, אז מתחילים עכשיו לחפש משהו בחוקים שהוא בעייתי, הסעיף הזה בעייתי, הסעיף הזה בעייתי, אבל אני יודעתי, הבעיות האלה הן מאוד שטחיות, הן מלאכותיות, ובעצם יכולנו למצוא בעיות כאלה גם בחוקים קודמים. למשל, אם המדינה מוגדרת כמדינה יהודית, יכולנו בקלות להגיד, אוקיי, אז אם המדינה יהודית היא כבר גזענית, והיא תעשה ככה, והיא תעשה ככה. אוקיי, עכשיו בשביל לשכנע אתכם בעניין העיקרי שלי, אני אבקש מהלאה לחלק את הדפים. לא הלאה, סליחה. שירן. יש לי גם אחד, יש לי בכיס, איפה יש לי פה? אוקיי. לא, זה בסדר. אוקיי, אז הרעיון שלי בשביל לשכנע את היהודים שיש משהו מעליב בחוק הזה, הרעיון הוא כזה, הרי מה אומר היהודי? היהודי או שתומך בחוק או שהוא כזה חושב שהחוק הוא באופן כללי בסדר, הוא לא מבין מה הבעיה בחוק הזה, היהודי אומר ככה, הועיל וחוק הלאום בעצם איננו אלא חוזר על מה שיש במקומות אחרים, הוא לא מחדש כלום, אז אם הוא לא מחדש כלום אין סיבה להיעלב ממנו,
ואין סיבה לעשות בנו עניין גדול, הוא פשוט חוזר על דברים שכבר נאמרו. אז מה הבעיה? אז אני רוצה לשכנע אתכם שאם יהיה חוק שלא מחדש כלום, אלא רק חוזר על דברים מוכרים וידועים, הרבה מאוד יהודים, במיוחד יהודים דתיים, שאיכשהו יצא בארץ שתומכים בחוק הלאום, הרבה יהודים הרגישו לא בנוח עם החוק הזה. אבל אם אני טועה, אז בוא נלך על החוק הזה, אולי ננסה לקדם אותו. אז חוק נקרא חוק יסוד מדינת ישראל כמדינה חילונית. אני חושב שאני לא טועה באף אחד מהסעיפים, אבל אם אני מכה טועה, אז זה בקטנה. אז בואו לא נריב על הסעיפים הקטנים. אני חושב שכמעט כל מה שכתוב פה, בית המשפט העליון אישר, או יש דברי חקיקה בנושא הזה, כך שאני לא מחדש כלום. עקרונות יסוד. מדינת ישראל היא מדינה חילונית. שתיים. בית, סליחה. המדינה תכבד את החופש מידת של אזרחיה, ותימנע מכל פעולה שיש בה כפייה דתית. את זה בית המשפט העליון אמר מיליון פעם, שהוא מכבד את החופש מדת. ג' מדינת ישראל תתייחס בשווה לכל הזרמים ביהדות, ותעודד גישה יהודית פלורליסטית. 2. חינוך יהודי. א', החינוך היהודי, הממלכתי במגזר היהודי, ינחיל לתלמידים את המורשת היהודית מנקודת מבט תרבותית לאומית בלבד, תוך הקפדה לא לכלול בכך חינוך דתי או מסרים דתיים. ב', החינוך הממלכתי יערוך הכירות עם ההיבטים הדתיים של המסורת, למשל ביקור בתי כנסת, ובלבד שהתלמידים ייחשפו לבתי הכנסת של כל הזרמים ביהדות, והדבר ייעשה מתוך הבנה מפורשת שמדובר בפעילויות בעלות אופי תרבותי ולא דתי. 3. מערכת המשפט. א', למעט בתי הדין הרבניים, בתי המשפט של המדינה כפופים לחוק החילוני של הכנסת ולא לחוקי ההלכה. 4. שבת. א', חוקי העזר העירוניים התחשבו באופי התרבותי-לאומי של השבת, בבואם לעצב את אופי המרחב הציבורי בשבת, אבל לא יהיו כפופים לנורמות הלכתיות. ב', מותר לחוקי עזר להביא בחשבון את האינטרסים של הציבור הדתי בעיר, ובלבד שאינטרסים אלו נשקלו אל מול האינטרסים של הרוב החילוני, בכל הנוגע לבילוי, תחבורה וכך הלאה. 5. ברית מילה. אין חובה להורים יהודיים למול את בניהם. 6. נישואים. זוגות יהודים שהתחתנו בנישואים אזרחיים בחו"ל ירשמו כנישואים במשרד הפנים על בסיס תעודת הנישואים שיציגו. 6. ב. הוראה זאת תחול על נישואים של יהודים עם לא יהודים, וכן הנישואים חד מיניים. 7. החזרה בתשובה והמרת דת. ארגונים שמטרתם להמיר לדת ולהחזיר בתשובה הם לגיטימיים בכל הדתות ובכל הזרמים, ובלבד שההשתתפות בהם תהיה חופשית. 7. ב. לא יתאפשר לארגונים אלו לפעול כגופים ציבוריים, בגופים ציבוריים כמו בתי ספר, תנועות נוער או כוחות הביטחון. עובדי ציבור דתיים, ובכלל זה רבני ערים, ראשי מועצות דתיות וראשי מוסדות חינוך שמקבלים את שכרם מהמדינה, כפופים לכללי המשפט הציבורי ולא להלכה. כשרות. אין חובה על מסעדות, בתי מלון או עסקים לשמור על חוקי הכשרות. ב', על אף האמור בחוקי עזר מסוימים לגבי איסור גידול חזירים, אין מניעה להגיש בשר חזיר במסעדות ביישובים יהודיים. ג', למרות שחובה על אוניברסיטאות להציע מזון כשר לתלמידיהן, אין להם חובה לוודא שכל המסעדות ובתי הקפה בתחומם יהיו כשרים. ומותר להגיש מזון לא כשר באירועים חוגיים או פקולטטיים. אני מדלג לפסח. אין איסור לאכול חמץ בפרסיה ביישובים יהודיים על חג הפסח. ו-10 ב', אין איסור למכור חמץ בפסח ביישובים יהודיים או להגיש חמץ במסעדות ובתי קפה, ובלבד שבעלי העסקים הרלוונטיים לא יציגו בפומבי את מוצרי החמץ שעומדים למכירה או לצריכה. לא בדקתי, אבל עשיתי איזה פיילוט קטן, וחברים דתיים שיצק להם את זה קיבלו מזה חררה. תחושה מאוד לא טובה. אבל אמרת להם, טוב, מה הבעיה? הכל זה דברים שבית המשפט העליון קבע. שאנחנו מדינה חילונית, שראשי ערים או פקידים דתיים כפופים למשפט הציבורי וכו' וכו'. אין פה שום חידוש. הועיל והחוק הזה כן מעליב, הוא מעליב לא בגלל התוכן שלו. הוא מעליב כי ברור שמי שיחוקק חוק כזה רוצה למסור מסר מסוים, מסר מסוים לגבי האופי היהודי או המעורבות של דתיים או משהו כזה, שחורם מאוד לציבור, או עלול לחרות מאוד, להכעיס מאוד לציבור הדתי. אוקיי? ואם זה יקבע כחוק יסוד, אז עוד יותר ככה. הציבור הדתי ירגיש ממש מתקפה נגדו. אני רואה את ההפגנות העצומות שיהיו
והפשקבילים של רבנים נגד חוק מן הסוג הזה, שקובע בחוק מפורש של הכנסת, חוק יסוד, שאסור למול את הבנים, וכו' וכו'. אוקיי. אז אם אתם איתי בעניין הזה, ואתם רואים איך חוק, שבסך הכל חוזר על דברים שכתובים במקומות אחרים, יכול להיות מאוד מעליב, אז אפשר להבין איך חוק היסוד, שבסך חוק היסוד, חוק הלאום, שבסך הכל לוקח דברים ידועים ומוכרים, ולא מחדש באמת כלום, יתפס כל כך מעליב ופוגע. שוקרן לאילקום.